שלום לכולכם. כשאדם גדול ואהוב הולך מאיתנו, אנו מרגישים בה בעת את, את קיבוץ הלב וכאב האובדן, אבל מצד שני, גם את הכרת הטוב. את הכרת הטוב על הזכות, הזכות שנפלה בחלקנו לחיות בדורו, לעמוד במחיצתו, לשאוב ממנו השראה ורוח, ואפילו להיות תלמידיו. כשהגיעה הבשורה על הסתלקותו של הרב זקס, זכר צדיק לברכה, החלו להישמע ברחבי העולם וברחבי הרשת מגוון עצום של קולות, מספד וגעגוע. גברים ונשים, צעירים ומבוגרים, בני הארץ ובני התפוצות, דתיים, חילונים, חרדים, כל אחד ואחת סיפרו על הרב שלהם. על מאור פניו, על הבשורה המיוחדת שנשא. סיפור על האופן המופתי שבו הוא ידע לחבר בין ניגודים ולשכן בכפיפה אחת, חול וקודש, הגות יהודית ופילוסופיה מערבית, ייחוד ואוניברסליות, אהבה ויראה. סיפרו על חוכמתו הרחבה, על חוכמתו העמוקה, שביקשה ללמדנו כיצד אפשר לחבר, כיצד אפשר להיות בעת ובעונה אחת, גם יהודי וגם אזרח העולם, גם יהודי וגם הומניסט. ידידי עמוס עוז, זכרו לברכה, אמר שגדולתו של הרב זקס נעוצה בכך שהוא מציע לנו דיאלוג קשה. ואכן, הדיאלוג שהנחיל לנו זקס הוא דיאלוג שמסרב, פשוט מסרב להיות חד-ממדי, שמסרב להניח את אוצאותיו מראש ולחתור אליהן מתוך ויכוח כוחני, אלא מתעקש לשאול שאלות קשות ולהקשיב באמת. דיאלוג שמבקש לאמת את מסורת אבותינו עם אתגרי השעה. ולהאמין שהתורה שלנו יכולה לצלוח את תמורות הזמנים, להוסיף ולשגשג, לא למרות הקדמה והמוד... והמודרניזם, אלא מתוך, פשוט מתוך מעורבות בהם. הרב זקס האמין שיהדות לא צריכה לחוש מאוימת מול ארון הספרים המערבי, אלא להכיר אותו ולשאת את בשורתה אליו. הוא קידם את השיח בין אוהלי שם לאוהלי יפת, שיח שמקדם סקרנות אינטלקטואלית, כבוד לשוני ומחויבות אמיתית למה שאנחנו קוראים תיקון עולם. שיח שבכוחו לייצר סינתזה שתרפא את העולם מתלאותיו, מהפצע המדמם של השואה, מהשבר של המודרניזם, ממלחמת הדת וממלחמות הדת והמשבר של הגלובליזציה. להיות יהודי, אמר זקס, זה להיות שליח של תקווה לכל האנושות. זוהי צוואתו וזוהי אף מורשתו. במדרש הגדול כתוב, אשריהן של צדיקים שאין נפטרים מן העולם עד שהן מצווין את בניהם אחריהם על דברי תורה שנאמר, למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו. ואכן, על אף שלא היה רבי או אדמו, זכה הרב זקס להעמיד הרבה תלמידים השואבים השראה ממנו ומהגותו. יהי רצון, יהי רצון שנזכה להמשיך ולקיים את הדיאלוג הפתוח, האמיץ והקשה שציווה לנו הרב זקס, ואת מורשתו המופלאה, המחייבת אותנו, המחויבת לאותו ערך יהודי אדיר של תיקון עולם. תהא נשמת הרב לורד יונתן זקס צרורה בצרור החיים לעד.